גם יש את המקום הזה שכל הזמן אומר זה השקט הזה, זה לא השקט הזה, כי יש לי איזה חוויות שאני כאילו חושבת שזה צריך להיות אותו דבר, ואז אני אומרת לא, זה לא השקט הזה, זה כן השקט הזה. אבל כשאנחנו יושבים עם עיניים פחות, אז אני מרגישה כאילו משהו יותר חי, אני לא יודעת להסביר את זה, אבל אני מרגישה, אז כאילו יש לי תחושה הרבה יותר חזקה של החוויה יותר חזקה כשהעיניים שלי פקוחות. יופי, תשאירי אותם פקוחות. רק מה שזיהיתי, ואני לא יכול לדעת מה קורה בתוכך, שאני ממצמצת הרבה. לא, לא, זה לא מה שזה. את העיניים שורחות לי נורא שהן פתוחות. אוקיי. גם לא זה זיהיתי. זיהיתי שעדיין עצומת לב קצת יוצאת החוצה דרך העיניים. זה אומר, תשאירי אותם פתוחות וממש כמו שהן מתהפכות ותביטי פנימה לתוכו או מאחורה. ואז משהו קורה אנרגטית, יש התכנסות, וכמו העיניים פקוחות רק הן ריקות, רק מה שממלא אותם זה אותה נוכחות של עצמך. אז זה מה ש... נכון, אני גם שיחקתי עם זה, כי ניסיתי לבדוק, יצאתי החוצה, גלגלתי אותם למעלה, עשיתי אותם כאילו ש... טוב, זה הכל יציאה החוצה. כן, אוקיי. ראיתי שהראייה שלי משתנה כשהעיניים משתנות, כשהמבט שלהם משתנה, הראייה שלי שונה. אז... אוקיי. לא להתייחס לשינוי של הראייה. זה קורה באופן... זה קורה באופן טבעי, וזה שהעיניים שורפות והן ממצמצות, וזה גם נורמלי בהתחלה.